אחד עשר הם המלכים ואנחנו נסיכים, הם שלנו הם כל החיים. הכל ניתן רק בשבילם, את הלב ואת הדם, היידה יפו לך קוראים כולם. היידה יפו, כדור כמו בחורה, הסתכל איזו גזרה, הסתכל איך הוא כזה עגול. קח אותו בעדינות, קח אותו בסבלנות, שלח אותו ואז יבוא הגול. היידה יפו, היידה יפו. אחד, שניים, שלוש, ארבע, המשיח הנה בא, הוא מביא אלינו ניצחון. עוד אחד ועוד אחד, איזה יופי של שבת, היידה יפו למקום ראשון. היידה יפו, היידה יפו, You're not.